בפברואר 1943 הם הגיעו לארץ ישראל. 717 ילדים, מחציתם יתומים, ילדי פליטים יהודים שנמלטו מפולין בתחילת המלחמה. מסע נמשך 3 שנים דרך סיביר, אוזבקיסטן, טהרן. הם היו הראשונים שבאו משם, מאירופה הכבושה, מן היהדות הנרצחת. קבוצה גדולה של ילדים ונערים ששרדו את הדרך הארוכה של נדודים, רעב, מות ההורים, בתי היתומים. הם קוראים ילדי טהרן, כשמה של נקודה אחת, עיר אחת, במסע הארוך. אבא נפטר לידי. אנחנו גרנו בחושה, באחד הכפרים הקולחוזים באוזבקיסטן, וישנו על הרצפה כמובן. התעוררתי בבוקר, אבא שכב לשמאלי, ואמרתי לאמא שאבא לא זז. נגעתי בו, כבר היה קר, והוא היה מת. ועזרתי לעגלון להמיס את הגופה לעגלה. הלכתי אחרי העגלה הזו למרחק שלי, קשה לי מאוד היום להעריך, אבל כילד זה היה נראה לי די רחוק. עזרתי לו להוריד את הגופה, הוא חפר יחד איתי בור, וכיסינו את הגופה, אני חזרתי הביתה. הייתה הקלה, תהיה פחות נפש למעט אוכל שהיה לנו. אולי לא נוח לספר, אבל זו האמת. איש לא בכה. לא אמי, לא אני. זה מוזר, אבל עכשיו אני כן יכול לבכות. כשמלאו לאלינה 10, צייר לה אמי לחיה את מפת הנדודים, את הדרך הארוכה שעשו מביתם בוורשה, דרך סיביר, סמרקן, טהרן, עד ארץ ישראל. הילדים השותקים, השורדים, יוכלו אולי בארץ לדבר, לספר, להיפתח אל חייהם החדשים. אנו עולים ושרים, אני לא זוכרת, לא לא לא, לא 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 לא. על חרבות ובגרים, ביודעים ובלא יודעים, את הדרך נהלך, אנו עולים ושרים, אנו שרים ועולים. אנו עולים ושרים, אנו שרים ועולים. שיר משהו מהקלאסיקה של הזוועות. אבל אז לא הבנו שום דבר. בתלית ירדנו מהמכוניות והלכנו לקראת אוהלים. ושם עמדו כל מיני נשים, ככה עם משהו לבן, עם איזה מטפחת על הראש, אני זוכרת. ואחת מהם הייתה אמא שלי. וקודם חשבתי, אולי אני לא אזכור איך היא נראית. לא זכרתי, כלום לא זכרתי. אבל איך שראיתי אותה, מיד היה ברור שזאת אמא שלי, זה בכלל כאילו לא עזבתי אותה אף פעם. אז אני לא זוכרת אם אני צעקתי אמא או היא צעקה לידיה, ורצנו אחת לשנייה ובכינו, וכל הילדים בכו, אבל כולם. זה היה נורא, זה היה נורא. זה היה פשוט פגישה לא מציאותית. מה שהייתי כל כך מודאגת, מה החברות שלי חושבות. אני הולכת עם אמא שלי.